באחת הימים חדווה הגיעה לגמרי נסערת וסיפרה לנו שראתה בכיכר אוקטובון בבודפשט שעשו את אשר הרעני. המשרד שלנו לא היה מקום טוב והרבה חברים נתפסו שם. וכנראה לא כולם עמדו בחקירה, ואחד מהם כנראה מסר שאיפה המפגש הבא שלנו, ואז תפסו אותי גם כן. לביש מזלי היה אקדח במגפיים שלי. תוך כדי נסיעה באוטו הצלחתי לכנס את זה מתחת הכיסא, ובחקירה למחר ראיתי את זה שזה על השולחן. ומאין הסקת את האקדח הזה? או שלי, אני לא יודע של מי זה. לקחו אותי לבית הסוהר המרכזי דאז של האסירים הפוליטיים, שזה בית סוהר צבאי. כמו שאני ירדתי פה ואני רק מתכוננת ללכת, צעתי צעד אחד או שני צעדים ופתאום תפס אותי בן אדם, איש צעיר יחסית, ואז העשתי לקחת לחדש המעיל והסתכל. וכשראיתי את הסיכת הבלשים, אני לא יודעת מה קרה, אבל חשבתי שהנה זהו. זהו, זה הסוף, סופי, כי הגיע הסוף שלי. רואה, שדוגרפים אותה ואני לא רואים אותה. הוא אמר לי בהונגרית, את אסורה. נפל לי שחור בעיניים, אני כבר לא ראיתי שום דבר. אני רק ידעתי שצבי ווילי עומדים שם. הבנתי תכף שתפסו אותה. צבי באותו רגע, אינסטינקטיבית, קפץ על החשמל, הגיע בדיוק חשמלית, קפץ. אני קורא לו צבי, הוא קופץ למטה מהחשמלית, מתיישב על אופנוע. אבל המנוע לא נדלק. הוא היה גם כנראה התרגש, המנוע לא נדלק. כשהוא מצליח כבר להניע את האופנוע הזה באותו רגע. שם היה עגלת סוסים שהיא עמדה איכשהו, לא נתנה לנו לבוא. נוסף לזה באו גם בלשים שבעצם הם חיכו גם להם, הם כבר ידעו בדיוק איפה אנחנו עומדים להיפגש. כך נתפסה הנהגת המחתרת של תנועת דרור הבונים, שהחלה את פעילותה בהונגריה במרץ 1944. הייתה זו אחת מתנועות הנוער שמהן הורכבה המחתרת. גם חברי השומר הצעיר, הנוער הציוני, מכבי צעיר ובני עקיבא נרתמו בלהט נעוריהם למשימה המסוכנת הזאת. מה הניע צעירים אלה לסכן את נפשם מול המכונה האדירה של הנאצים ושותפיהם ההונגרים? מאין שאבו את האומץ להירתם להצלת יהודים רבים ככל האפשר, במקום לדאוג לעצמם בלבד? ב-1943 הגיעו פליטי התנועה מהתנועה שלנו, פליטים שברקו מפולין. ואז כבר היה אחרי החיסול של הגטו, של גטו בן דין, והם איכשהו הצליחו להחדיר לנשמותינו שעומד לקרות דבר נוראי כנראה גם בהונגריה. זה היה באוקטובר 43, כאשר הצליחו שתי חברות לברוח מפולין ולהגיע להונגריה וסיפרו על מחנות ההשמדה, וניסינו את זה להסביר גם ללא ציונים. צחקו מאיתנו, והסיסמה הייתה שאצלנו זה בלתי אפשרי. ההונגרים יגינו עלינו. צבי גולדפרב זה משהו מיוחד במינו. בא לו בחור, פליט מפולניה, לארץ הונגריה, ולא יודע מילה אחת מהשפה של המקום, ולא מכיר איש, וזר לחלוטין, והופך למנהיג. זאת תופעה מיוחדת במינה, של גבורה, אולי היא צמחה לרקע של הסבל של הגטאות של פולין, של ורשה, כאשר את כל המטען הנפשי הכבד הזה, הוא מפעיל והופך ממנו, עושה מהמטען הזה כוח מלחמה, כוח של אחווה,
של ראות, של שותפות, כוח אדיר. הוא היה אחד המפקדים החשובים במחתרת החלוצית. איש נהדר, מקסים, עם כוח שכנוע אדיר, וגם ידע להקשיב לכל אחד ואחד, וידע גם למצוא תמיד את הדרך הפשרה. על כל פנים, כל אחד היה מוכן ללכת לאש ומים למען צבי. הצטרפתי לתנועת החלוץ דרור ב-1937. הייתי פעיל בתנועה החינוכית. באפריל 1941 הצלחתי לברוח מגטו ורשה בכוונה לעלות לארץ. הייתה לי תעודה נוצרית מזויפת. בעזרת התנועה הוברחתי לסלובקיה להכשרה בטריבובצה. נשארתי שם עד 1942. כשהחל גירוש היהודי מסלובקיה, נמלטתי מהגירוש ועברתי את הגבול להונגריה, כשאני לא יודע מילה בהונגרית. הצגתי את עצמי כאזרח מקרפטו רוסיה, שאינו מדבר הונגרית. קשה היה להסתובב ברחובות, המשטרה חיפשה פליטים בכל מקום, והיהודים שחששו מאיומי המשטרה התרחקו מהפליטים. התנועה הציונית בהונגריה הייתה חלשה ביותר. היו אולי 5,000 חברים. כאשר בהונגריה היו יותר מ-800,000 יהודים. היהודים בהונגריה חיו בשקט יחסי, הם הסכינו לחיות עם חוקי האפליה. גרמניה הנאצית אפשרה לבת בריתה הנאמנה הונגריה, לצרף אליה שטחים נרחבים משכנותיה, סלובקיה, רומניה ויוגוסלביה. אזורים אלה היו מאוכלסים במאות אלפי יהודים, ומספר היהודים בהונגריה המורחבת זינק למיליון נפש בקירוב. צעירים רבים מאזורים אלה עברו לחיות בבודפשט והפכו לפעילים במחתרת הציונית. את השיעורים הראשונים בקונספירציה נגד השלטונות קיבלנו למעשה בהקשר לפליטים מסלובקיה. אני בשנים האלה כבר למדתי פה בבודפשט. אני הייתי יחידי בבית ספר הונגרי שיכולתי לדבר איתם סלובקית, והעברתי אותם לכתובות מסוימות שהיו ידועות לי. למעשה הייתה תקופה הטרום-טרום מחתרתית. בכל אופן, ב-43 אנחנו התחלנו בצורה יותר מסודרת ולחשוב על זה, מה אנחנו נעשה. אם אנחנו נרים נשק ונפציד קשרים או נתקיף את הגרמנים, או שהתפקיד העיקרי שלנו של לעבור את הזעם ולהציל כמה שיותר יהודים. התחלנו להשיג לעצמנו גם נשק. התחלנו לארגן את התנועה בכמה כיוונים, וגם להתחיל לחשוב על היום שיבוא. נשקה יצאה לביקור של כ-6 שבועות בערי קרפטו רוסיה. יחד עם זאת התחלנו להתכונן למצב שבו הגרמנים יפלשו להונגריה, אם כי יהודי הונגריה אמרו לי, מה שקרה בפולין זה לא יקרה אצלנו. אורתי לא ייתן. בהתחלה הייתי כמו כל יהודי הונגריה. האמנתי שהשלטונות הם יגינו על היהודים וזה לא יקרה. האימפרוביזציות שהיינו נאלצים מכל מיני סיבות, למשל היה לנו מפגש ופתאום גילינו שחשוד המקום. או שגילו אותנו לפני זה שם, או מישהו רודף אחרינו, או משהו שצריכים היינו להסתלק מהר ולתת סימנים שכולם הסתלקו. זה הגיע לידי כך שאיש לא ידע איפה השני גר. אני חושב שהמפנה הגדול חל כאשר הגיעו להגיע פליטים מסלובקיה. הם פנו ישר לתנועות. אנחנו היינו צריכים לדאוג להם גם לניירות, ואז התחלנו בעצם להשיג ניירות מזויפים בשבילם. היה קשר רב עם הפליטים מפולין. הם היו בעצם הראשונים מפה, ואמרו לנו איפה אפשר להשיג ניירות מזויפים. ואז הלכנו וקנינו אותם, בהתחלה קנינו הרי אותם. על כל חבר במחתרת היה לשאת עמו תעודות של הונגרי נוצרי. אלה כללו תעודת לידה, תעודת זהות, תעודה מעידה על מקום מגורים, תלושי מזון, ואם אפשר גם תעודת טבילה מהכנסייה. לתעודות מזויפות אנחנו קוראים כאן רק ניירות. כאשר מדברים על ניירות אף אחד לא חייב לדעת שאנחנו מדברים על תעודות מזויפות. הכנת הניירות הלכה וגדלה בקצב גדול. אם התחלנו ב-5,000, הגענו במשך הזמן ל-20,000.
היה לנו בית דפוס עם חותמות, והכנו לא רק תעודות לידה, אלא קומפלטים שלמים של תעודות. כדי להצדיק את אי ידיעתי את השפה, סידרו לי תעודה של חייל איטלקי, מרקיסו מריו, וזאת מבלי שידעתי מילה באיטלקית. גייסו את כל המחזור שלי. למחנה עבודה אמרתי, אני לא שם את ראשי בלולאה של התליין. אני לא מתגייס. באותו יום עזבתי את המחנה. עברתי לגור לבודפשט ושכרתי דירה בשם עם התעודות של בקוני, והתחלתי לחיות בשם זה. אחד הדברים שהטילו עליי מיד מההתחלה, קודם כל, תשיגו ניירות, תשיגו תעודות מזויפות. אז אני באתי עם חבילה של 40 חברים שהתגייסו, 40 חברים, אמרתי, תשתמשו בזה. כמו כן הייתה הפעולה של רומניה. ארגנו נתיב בריחה דרך נג'ווארד וקולוז'וואר, שלחנו כל יום קבוצות לעבור את הגבול לרומניה בעזרת מבריחים. הם עברו בקבוצות של ארבעה, של שישה או של שניים. יוסף גרדוש ישב בארד, והוא קיבל את המוברחים בעבר השני והעביר אותם הלאה לבוקרשט. הם נשארו שם וחלק עלו ארצה. זה נמשך עד שרומניה התנתקה מגרמניה, הצטרפה אל בנות הברית, והגבול הפך לחזית. אני נשלחתי לנג'ווארד, הלכתי לשוק, איפה שהם כל העיקרים מביאים את מרקו אותם למחירה. עד שמצאתי עיקר רומני, שהתחלתי איכשהו להתקשר איתו. הגבול מהעיר הזאת זה 2.5 קילומטר. קודם כל רציתי לבדוק אם זה מהימן. כאשר ראיתי שזה הלך, אז אנחנו התחלנו לארגן קבוצות. חזרתי לבודפשט, לקחתי איתי קבוצות, חיכה לנו השמוגלר. המבריח. הוא חיכה לנו שם וקיבל את מחצית הכסף בדולרים. ולקחו איתם סיסמה. כאשר הוא חזר עם התשובה, עם הסיסמה, אז מכתב מהחברים שעברו את הגבול, אז הוא קיבל את החלק השני של הכסף. אם הם כתבו שהכל הסתדר מצוין, אז ידענו שמשהו לא בסדר. הם היו צריכים ברכבת להגיע לארד, ושם הייתה גם קהילה יהודית. חזרתי לבודפשט, לקחתי קבוצה, וזה הלך ככה כמה שבועות, בערך 3 פעמים בשבוע. לצערי, פעם אחת, זה היה הסוף, קיבלתי קבוצה של חברים מפולין, והם לא הסכימו להסתדר בעיר, כפי שביקשתי אותם. כאשר באתי לפגוש אותם, אז הגסטאפו כבר חיכה לי ותפסו אותי. למזלי, האשים אותי בתור סטודנט הונגרי, גוי, אני בעד כסף מנסה להבריח יהודים. חקרו אותי ועינו אותי, עשו כל מיני דברים. היה לי עוד מזל, שנגיד השפה השנייה שלי זה גרמנית. אז כאשר הם חקרו אותי, אני תמיד ביקשתי שיתרגמו את זה להונגרית. וזה היה לי זמן תמיד לחשוב מה לענות להם. הייתי די מבולבל, לא בדיוק ידעתי מה אני יכול להגיד ומה אני לא יכול להגיד. הגעתי גם לאיזשהו שלב שלא יכולתי לחשוב יותר. שמו לי חגורה של רובה על הראש, והתחיל לסובב את הרובה מאחור, שזה מותח את החגורה על המצח, ואחרי זמן מה כבר אי אפשר לחשוב מה לענות. אז אני טעתי להגיד, אמרתי את המת, אמרתי את המת, אמרתי את המת, עד שהתענפתי. למחרת לקחו אותי עוד פעם לחקירה. יום השני זה תמיד יותר קשה. כי אז כבר בכל מקום בן אדם כחול, ולא צריכים לתת סטירת לחי, אלא מספיק רק לנגוע בפנים, שזה כבר כואב. בבית הסוהר היו גם חיילים גרמניים שהואשמו בבגידה במולדת ונדונו למוות. כיתת יורים הוציאה אותם להורג בחצר בית הסוהר, כשהאסירים מצווים להסתכל על הפעולה. בתום ההוצאה להורג לקחו את אשר ואמרו לו, עכשיו תורך. לקחו את הסמרטוט מגועל בדם וקשרו לי על העיניים והעמידו אותי על הקיר. ויש לך עוד הזדמנות להגיד את האמת.
לא היה לי מה להגיד אם אני בקוק. בסוף לא הוציא אותי להורג, והגזיא אותי לטעם. בעצם השני, שלישי ביוני, לקוטי למטה הגסטאפו, ואתה ניסית להבריח יהודים, קיבלת חודש ימים, ואסור לך להתקרב ל-15 קילומטר לקו הגבול. וקיבלתי תעודת שחרור מהגסטאפו. אשר בעל החזות הארית חזר לבודפשט והמשיך עם חבריו בפעילות מחתרתית שמטרתה להציל יהודים רבים ככל האפשר. יצאנו לרחוב וראינו מכוניות צבאיות גרמניות מתרוצצות הלוך ושוב, והמבצע מוכן, מתוכנן להפליא. הצו הראשון שהיה של יהודי אסור להשתמש בתחבורה ציבורית. וזה אומר שלמעשה כל ערי השדה היו מנותקים מעיר הבירה ומאחד מהשני. דואר בוטל לשלוח רק באמצעות משרדי הדואר. אחרי 3 שבועות לענוד את הכוכב הצהוב. הדבר הראשון החלטנו, אנחנו לא נשים את הטלאי הצהוב. זאת הייתה החלטה חד משמעית, אף אחד מאיתן שישב שם לא ישים את הטלאי הצהוב. 2, החלטנו להצטייד בנערות אריים. תפיסת השלטון על ידי הגרמנים לא היה נראה ליהדות הונגריה משהו מיוחד. אז עד כדי כך שההנהגה הרשמית של יהודי הונגריה לא הקימו אפילו קשר איתם. אנחנו מיד הפעלנו את ועדת הצלה. אספנו את כל החומר הזה, התרבותי כביכול של כל התנועה, אנחנו הרי היינו תנועה חינוכית, והתחלנו לשרוף את כל החוברות, את כל ההוצאות. אנשי המחתרת מכל התנועות נשלחו לערי השדה כדי להזהיר את היהודים מהצפוי להם. הם הביאו איתם עבור הצעירים תעודות מזויפות וכסף, והציעו להם לברוח לבודפשט בזהות בדויה. רוב היהודים המבוגרים לא נתנו אמון בהזהרות אלה, והצעירים סרבו למטוש את משפחותיהם. זה היה כנראה אותו הגורל היום, והיום הזה הוא עד כדי כך ליקד וגיבש, ומבחינה רגשית המשפחה הם החזיקו ככה בכוח אחד בשני, כי אחרת היו אבודים. אחת הבנות מהתנועה שרציתי לקחת אותם, ואז הוא אמר, מה שיהיה טוב לאמא שלי יהיה טוב גם בשבילי. אם לא יהודים אחרים זה גורלם, אז זה גורלי. אני עוד יצאתי איזה פעמיים, 3 פעמים בכל זאת, כי אחד החברים הטובים נתפס על הגבול. וידעתי שהוא בידי הגסטאפו בקולוז'ווה. פעם שנייה שהלכתי לדש, אספו באיזשהו חורשה שמחוץ לעיר את כל יהודי האזור. ואני ראיתי שאנשים שלוקים אותם על עגלה עם סוסים, כל אחד עם החפצים שלו, ואישה יולדת על העגלה, בלי עזרה רפואית, מבקשת מים, ואנשים עומדים מסביב וצוחקים ומאזבים בעצם, ולזה אנחנו ניתן מים, הונגרים, שההונגרים היו גרועים עם כל האנטישמי שאני שמעתי עליהם. הדבר הכי קשה היה, זה היו החיות הקטנות, הילדים הקטנים. הם לא בדיוק הבינו מה שקורה. מה שהם ספגו זה המבטי החוסר אונים והייאוש מהעיניים של ההורים. אמא נתנה לי כסף וליוו אותי עד השער, אבל ברגע האחרון אמא התחילה לפקוט ואמרה, מה שיהיה איתנו יהיה איתך. ואז החלטתי לא ללכת ונשארתי עם ההורים. לירח שלנו התחילו להגיע בחירות הבלונדיניות של התנועה, והגיעו נערות לבנות התנועה. זו הייתה אותה תשובה, מה שאיתנו יהיה גם איתכם. מה שאמר האבא בקרבת רוסיה, ומה שעברו אבות, מאות אבות אימהות אחרות. אני יכולה להבין לרוחם איך כל התהליך הזה קורה, משום שלא פעם שואלים, איך זה יכול להיות? אז למה לא ברחת? אז למה לא קפצת? אז למה לא יצאת? אתה צעיר וזהו. כשהאימא צועקת, דוד, אל תלך, מה שיקרה איתנו יקרה גם איתך. איך הוא יכול היה לעזוב אותנו? בפרק זמן הזה היה עוד משהו שהתרחש.
רכבת השוויצרית או רכבת קסטנר, הייתי אחד ממתנגדיו. אני פשוט לא האמנתי שאפשר לעשות הסכם עם הגרמנים, להצלת יהודים שהגרמנים גם יקיימו את ההסכם. ולכן ניסיתי לשכנע את כל החברים שלנו לא לצאת. כי לשמחתי ולמזלי לא צדקתי. אבל מה שכן היה גדול אותו, שכאשר כל ההנהגה הרשמית של יהודי הונגריה לא העיזה לפתוח את הפה, לא העיזו להרים את הטלפון לאייכמן, הוא הלך, הוא דיבר איתם ונכנס למשא ומתן. גם כאשר היהודים כבר ישבו ימים אחדים בעקרונות הגירוש, דחוסים ומותשים, גם אז סרבו להאמין במה שהתברר כעבור יום או יומיים, שזה המסע הסופי. שלחו אותי ועוד מישהו לעיירת גבול, איפה שהמשטרה ההונגרית מסרה את הרכבות לידי הגרמנים. והקרנות האלה היו סגורים, הרמטית, כמה ימים כבר היו בפנים, בלי מים, בלי אפשרות לצאת. ופתחנו כמה קרנות ואמרו, קחו כסף, קחו ליירות, תברחו ליירות, תנסו. אז אמרו, אם לא תסגרו בחזרה את הקרנות, אנחנו נצא לשומרים הגרמנים. הם האמינו בזה שלוקחים אותם ולברוח זה פשע. הצעירים היהודיים חייבי הגיוס גויסו ליחידות של עבודות כפייה במסגרות צבאיות. החל מ-1940 הורחב צו הגיוס, גברים בגילאי 21 עד 42 גויסו לשרת ביחידות האלה ללא מדים. תחילה עבדו ברחבי הונגריה, אך עם התרחבות המלחמה נשלח חלקם הגדול לחזית המזרחית. הם סבלו שם התעללות החיילים הממונים עליהם והצטוו לבצע עבודות מסוכנות ביותר. אלפים קפאו למוות או מתו במגפת הטיפוס. יחידות אלה נקראו מחנות עבודה. כאשר הגעתי לתנועה, אז היו רק בנות בהנהגת התנועות. כי כל החלוצים וכל האקטיבה של התנועות גייסו. גייסו למחנות עבודה. באוקטובר 1943 התגייסתי במוהאץ'. היו לי זה 10 חברי תנועות שונות. אחד ואשתי, היא הייתה כשרית שהגיעה פעמיים או שלוש פעמים אלינו. הביאה לנו כסף ורק הודעות ועידוד. בספטמבר 44 שהביאה לנו ניירות מזויפים, תעודות לידה ותעודה מקום לתעודות ובגדים להחלפה כדי שנוכל לברוח. הצלחתי לשכנע אחד החיילים שילווה אותי אל הגטו. החייל הזה היה משוחרר, פשוט נתתי לו כסף. עברתי בכמה בתים וניסיתי להרגיע את היהודים. כשיצאנו, אז בא איזה אנטישמי גוי אחד בדרגה גבוה ממנו, ושמע אתה עושה עם היהודי, זה רצה להרביץ לי, ואני פשוט הרמתי את היד ורציתי לתפוס את הרובה שלו, ואז הוא ירה בי. לקחו אותי בחזרה למחנה, ושם אחד מהחברים, הוא היה למעשה טכנאי שיניים, כן. אבל הוא היה רופא שלנו, כן. והוא התחיל לטפל בפצע הזה, וזה הפך למשהו גרוע מאוד, עם זיהום והכל, והעביר אותי לבית חולים לפייץ'. כשחדווה בא למוהאץ' להביא את הנערות והכל לחבר'ה, אני כבר לא הייתי שם, אני כבר הייתי בפייץ'. מצאה את הבית חולים הצבאי הזה, שם היא מסרה לי את הנערות, הייתי שם כמה ימים סך הכל, ואז חדווה לקחה אותי בלילה אחד אל הבונקר בהונגריה קרות. מחנות עבודה היו עוד בכל הונגריה מפוזרים ועבדו תחת השגחה צבאית הונגרית. אז דבר ראשון היה איך להוציא אותם, איך להביא אותם לבודפשט. ואז התחלנו עם השוצפסים, עם מכתבי ההגנה, וביקשנו מכל יחידה, תנו רשימות, מי הם האנשים שנמצאים ביחידה הזאת, ואנחנו התפסנו תעודות ושלחנו אותם בחזרה לאנשים עם השוצפסים. ברשות המשרד הארץ ישראלי בבודפשט היו 7,800 סרטיפיקטים אישורי עלייה. אולם בשל המצב המלחמתי לא ניתן היה לממש אותם.
סגן הקונסול השוויצרי קארל לוץ, שייצג את בריטניה, צייד את בעלי אישורי העלייה בתעודות חסות שוויצריות שנקראו שוצפס ורוכזו בבית שכונה בית הזכוכית. בעלי השוצפס, על פי ההסדר, נמצאו בחסות ממשלת שוויץ. שלטונות הונגריה כיבדו בדרך כלל את תעודות החסות. מובן כי כל יהודי בפודפשט רצה שיהיה לו שוצפס בכיס. חברי מחתרת תנועות הנוער זיפו עשרות אלפי שוצפסים וחילקו אותם לכל דורש. היה בית שבו היה המרכז של כל הפעילות הזה, בית חסכוכית, בוועד הסוצה בפודפשט, וזה היה באמת תחת החסות של השוויצרי, הבית, אבל לא תושביה. כן, כל אלו שהצלחנו לדחוף אותם עוד פנימה ועוד פנימה, היו שם כמה מאות אנשים, ושם היה משרד עם מכונת כתיבה, ומילאו את התופסים לכל החברים שאפשר היה להגיע אליהם ושלחנו אליהם. גויסתי במאי, לא היה לנו קשר עם העולם החיצון, ואז פתאום מגיעות הנערות המזויפים מבודפסט, ועלינו לבצע מחר בריכה ממחנה עבודה. וכל הדרך חשבתי על זה, מי זה היה שזכר את שמי? ומי זה היה שגילה שאני נמצא בגדוד מספר 111? ומי זה היה שהעיז לבוא ולהביא את הנערות? אתה פתאום מרגיש שעל יד הארגון הזה של רדיפה קיים עוד ארגון שרוצה להציל אותך, שרוצה להוציא אותך מהמלכודת. בדרך כלל קניתי שני ספרים, בין הספרים אני הרסתי את הניירות, עליתי לרכבת והתיישבתי באיזשהו תא, שמתי את החבילה שלי למעלה בתא, ואחר כך עברתי לשבת במקום אחר, ורק לפני שירדתי מהרכבת הלכתי והוצאתי עוד פעם את הספר. כך שאפילו אם ימצאו אותו, לא יקשרו. התעניינתי על תחנות הרכבת ומתי הרכבת וכל זה, ואני הלכתי ממחנה למחנה. כך הצלחתי גם להתקשר עם החבר'ה שלנו. היה לנו כבר בית דפוס, יצרנו חותמות, ואנחנו מילינו לכל אחד את התעודת לידה ואת התעודת מגורים וכניסה למגורים אצל המשטרה, וכמובן עם זה שהוא נוצרי. הצלחתי למסור להם, ולמחרת פגשתי אותם בתחנת רכבת. בלילה הם יצאו מהמחנה, והגיעו לבודפשט, ששם ניסינו גם להכין להם כתובות של חדרים להשכרה. אנחנו דאגנו להם כרטיסים מזונים. בונקר, אולי כדי לתאר מה זה, בתור גויים רכשנו בית או רכשנו שטח, רכשנו אותם בכסף. בדרך כלל איזשהו מרתף שהוא היה כאן גם מקודם, או מרתף שאנחנו חפרנו אותם מתחת איזשהו בית, כאשר הכניסה לשם בדרך כלל בתחתית של איזשהו ארון. ברון היו בגדים, אבל אם הרימו את התחתית, היה סולם לרדת לשם. היו 20-30 אנשים בסליק כזה, די גדול. בעיות עיקריות היה עברור, מזון, תאורה ושירותים. נכנסנו לצריף, קיבל אותנו אלי שלומוביץ', פתח דלת ברצפה, ואלי הציג אותי, וכך נכנסתי לבונקר. פה לא היו משמרות, פה לא ביקשו תעודות, אנחנו היינו סגורים מתחת לפני האדמה וכלב לא הסתכל עלינו, וזה מה שחיפשנו, שגם הכלב לא הסתכל עלינו. זה היה המקום הכי בטוח. סידרנו שם מיטות, הורדנו מזון ונשק, ואז היינו צריכים להרחיב את המעגלים, משום שהיהודים נודע להם שהמחתרת החלוצית יכולה לעזור ולהושיע ולתת ניירות ולהציל אותנו ולבריח. התחילו לבוא אנשים, יהודים בהמוניהם, מבודפסט המונים המונים, והם צבעו על הפתחים וביקשו עזרה, והתחלנו לחלק ניירות ושוצפסים. אני הסתובבתי כבר יומיים וחצי בחוץ. זאת אומרת שכל רגע הייתה סכנה שנתאפס. הפגישות היו כל פעם במקום פתוח, ממגרש, מפארק אחד לפארק שני, כדי לשמור על קשר, כדי לקבל חדשות, כדי לקבל הנחיות.
וכנראה ששמו לב שהרבה סיכויים לשרוד עם אח קטן ביד בחוץ לא יהיה לי. נשקה הייתה אגדה כשהגיעה לבונקר. היא לא הייתה בבונקר, היא הייתה בחוץ, היא באה לביקור לראות אם הכל בסדר. שם היה מסודר יפה מאוד, דרגשים כאלה. היינו שם 20 או 30 חבר'ה. היה לנו מחסן גדול מאוד של המזון. לא היה צריך להביא מבחוץ, הכל היה שם. היה לנו נשק ותכננו לתאמין אחד היחסים החשובים של התנועה, מכונת כתיבה. שם התחלתי להוציא את היומן המחתרת וערכתי את היומן. זאת הייתה כל הפעילות למעשה. שיחה חברתית, דיון בעניינים שונים. אף אחד לא בתמונה לא ידע את הכתובת שלי ואני לא רציתי לדעת את הכתובת של אף אחד. כל המפגשים שלי היו ברחובות. אני יורדת, ומישהו תופס אותי ושאל אותי, וראש קרסט? אני אמרתי, כן. אבל הרגשתי עם היד שלו שזה לא משחק ילדים שהוא תופס אותי. כן? ושם היה האוטו, כן? והוא זרק אותי בתוך האוטו. תמיד קבענו לפחות שני מקומות מפגש. בשני מועדים שונים, אם במקום הראשוני אפשר היה להגיע לאחד, אז נקווה שיגיע לשני. אם לשניהם לא יגיע, זה היה כבר סימן של סכנה רצינית למישהו. מתברר שהמשרד שלנו לא היה מקום טוב, והרבה חברים נתפסו שם. וכנראה לא כולם עמדו בחקירה, ואחד מהם כנראה מסר שאיפה המפגש הבא שלנו, באיזה מנת רחוב, ואז תפסו אותי גם כן. באתי למקום המפגש, רכוב על אופנוע שווילי נהג בו. ראיתי בצד השני את נשקה יורדת מהחשמלית, ומישהו נעמד לידה ומתחיל לדבר איתה. אז הבנתי שנשקה נתפסה. וילי הספיק בינתיים לסובב את האופנוע, אמרתי לו, נשאר פה כדי לראות לאן לוקחים את נשקה. ישבנו שנינו על האופנוע, וילי ניסה להתניע אותו, אבל המנוע לא נדלק. הרגשתי שאנחנו מוקפים. פתאום נעצרה ברחוב עגלת סוסים צבאית. העגלון צעק עלינו שנזוז. העגלה והסוסים כמעט עלו עלינו, אנחנו נפלנו על הכביש. אנשי ז'נדרמריה קפצו עלינו עם אקדחים בידיהם, ובעוד אנחנו שוכבים על הכביש, הם תפסו אותנו, סחבו אותנו למכוניות סגורות שעמדו בצד. דחפו אותנו פנימה, קשרו אותנו בשרשראות. ישב שם קפטן בלשי, מפקד פעולת הריגול הנגדי בהונגריה. הובילו אותנו לבית הסוהר במרגיט קרוט, מקום שבו ישבה חנה סנש, ושם בחצר הוצאה להורג. כאשר הבולשת האימתנית של משטר סלשי עצרה את אשר, צבי, נשקה ווילי, היה ברור שהם יודעים גם על הבונקרים. יש סכנה שיכול להיות שיודעים על הבונקר שנברח. היה דיון חברתי, מה נעשה? החלטנו, אין לברוח, אין לה לברוח, אין לנו מה לעשות, נחכה נקווה שהכל יעבור. הבחור שהיה בשמירה ובאותו יום למעלה בצריף, צעק למטה משטרה, ושמענו יריית אקדח, והסתרר שקט מוות. ואנחנו בתוך הבור, לקודים במש בבלכודת. הם השקיעו אותנו. האדמה הייתה מכוסה בשלג, אנחנו היינו בבגדים קלים, כי למטה היה חם. חלק של האנשים היה צריך לפנות את הבונקר, והם התחילו לעלות עם כל מיני חבילות של מזון, ואני מסובב את ראשי ואני רואה שכל הרחוב הומה קהל, מגדף וצועק, ומקללים את היהודים, הנה, למה אין לנו מזון? הם לקחו, תראו, הם לקחו לנו את המזון, בגלל זה אנחנו רעבים. ואחד אמר שם, אם אלו יישארו בחיים עד מחר בבוקר, אז אין צדק בעולם. אחר כך הכניסו, בא איזה אוטובוס צבאי, הכניסו את כולנו בעמידה מסביבנו הז'נדרמים, ושם התחלנו להעביר מאחד לשני. לא מכירים אחד את השני, בחוץ תפס אותנו איזה חיים, קוראים לו חיים, והוא אמר שהוא יוגן עלינו, והוא הכניס אותנו. הפרידו בין הבנים ובין הבנות, ובתאים לחוץ. טוב, המכות שקיבלנו
על הרגליים ועל המקומות האחרים. הם רצו לדעת מי הם מנהיגים, איפה הם נמצאים, איפה המרכז. הם רצו לדעת לקבל שמות וכתובות. אנחנו הבנו מה שראינו ופגשנו שם, שכל הבונקרים נתפסו. נשקה וצבי עונו באכזריות. צבי סירב בכל תוקף להודות בזהותו האמיתית ודבק בהרסת החייל האיטלקי. החוקרים עברו ממכות בכל חלקי הגוף למכות על כפות הרגליים, עד שצבי לא היה מסוגל עוד לעמוד על רגליו. הם הטיחו בו שהוא בא מפולין על מנת להרוס את הונגריה. למחרת עברו למכות חשמל, הכניסו את נשקה לחדר החקירות ועינו אותה לנגד עיניו. קשה לתאר את הרגשת העינויים של הזרם החשמלי בגוף. כשגם זה לא עזר להם, התחילו להעביר זרם חשמלי בפה, וזה סבל יותר גדול. אחרי כמה לילות של עינויים, החליטו להעביר אותנו מערבה, כי הצבא האדום התקרב לבודפשט. לפנות ערב הוציאו אותי לפרוסדור, ושם ראיתי את וילי, את אשר ואת נשקה. ראיתי גם קבוצה גדולה של אנשים, והבנתי שאלה אנשי המחתרת מאחד הבונקרים. ממרגית גירות לקחו אותנו בשרשראות לבית סוהר על הגבול האוסטרי. אני אמרתי כמובן את שמי הנוצרי בקונפנט, וזו הייתה תעודה היחידה שלי, גם שהיה גם תעודה של הצלב האדום השוודי, ולכן לא יכלו לקשור אותי ל... פרטיזנים הציונים. אשר הצליח לשמור על זהותו כנוצרי, וזה הקל על מצבו. בינתיים בודפשט הייתה מוקפת על ידי הרוסים. קשרו את ידיי ואת רגליי, העבירו את הידיים דרך הברכיים, ובאמצע הכניסו מקל. את הפה סתמו לי במטפחת וקשרו את העפודה שלי סביב הפה. תלו אותי עם המקל בין שני כיסאות. יכולתי לנשום רק דרך האף, ולא הייתה לי אפשרות לזוז או להתנגד. הם התחילו לשפוך מים לתוך הפי. הרגשתי הרגשת טביעה עד שהגעתי למצב של עילפון. גם נשקה כמו צבי נתלתה ושפכו מים לתוך הפה כשפיה סתום. ואז הוא התחיל להקות אותי בכל חלקי הגוף. עכשיו פתאום זה נוצרה לי לא הרגשה, איזו תחושה איומה. הרי הסמלה הופשלה, ואני אני התמלאתי איזו בושה נוראית. איזו השפלה איומה, זה לא רק המכות וכל הדברים האלה, אבל איזו השפלה נוספת שזה, שקשה לשאת אותה. הורידו אותי, התירו את החבלים, שחררו את הפה והתחילו להריץ אותי בחדר כדי שאתושש. הם המשיכו כך כמה וכמה פעמים, עד שהחל לזול לי דם מהאף ומהפה. למעשה כבר לא ידעתי מה איתי. אז אמרו לי שעכשיו יביאו את נשקה ובנוכחותי יעשו לה אותו דבר. אז החלטתי להגיד להם שאני צבי. טוב, הלילה היה נוראי, הייתה צפיפות שם נוראית. זה היה מלא בנות, וניגשה אליי בחורה אחת שקראו לה שרה. שאלה אותי רק דבר אחד, נשקה, את סיפרת משהו? אמרתי לו. למחרת, כשאני במצב קשה, החליטו להחזיר אותנו לבודפשט, לבית הסוהר במרגית גרות, ולהעמיד אותנו למשפט ראווה. בינתיים הרוסים הטילו מצור על בודפשט, אין כניסה ואין יציאה. אחרי שלושה ימים הוציאו אותנו לפרוסדור והפרידו בין היהודים לנוצרים. היה לנו ברור שהכוונה היא חיסול היהודים לפני כניסת הצבא האדום. נכנס קצין עם שני חיילים עם רשימה ביד והתחיל לקרוא שמות. למי שאני קורא את שמו, היהודי יקום ויצא החוצה. היה מוזר שהשמות של החברים היו אמיתיים. הרי שמות אלה היו ידועים רק לאנשים שהכירו אותנו לפני ימי המחתרת. כי בזמן המחתרת כולם השתמשו בשמות מזויפים, ואותם מסרנו למשטרה כשנעצרנו. התחילו לסדר אותנו בשורות והובילו אותנו מחוץ לבית הסוהר, ופקדו עלינו לצעוד קדימה. אנחנו היינו בטוחים שלוקחים אותנו לדנובה לראות בנו שם. חדבה, נהעזה לי שהקצין עבר על ידה של אדוני הגד, לאן לוקחים אותנו? וזה קצין מחייך אליו,
ידעתי, אתם תבואו למקום בטוח. הגענו ללנסית, ואז הקצין אומר, עכשיו חבר'ה, לרוץ משום שזה ממוקד, זה כל רגע יכולים לפוציץ את הגשר, ושם היה בקרוב בקר להוצאו. ליד השער עמדו יואל פלגי, רפי בן שלום, פיל, פרץ, היו חיבוקים ובכי. ברגע שמאסר החברים נודע להנהגת מחתרת תנועות הנוער, החל מרוץ קדחתני לשחרורם. לאחר מאמצים נמצא קצין הונגרי שתמורת סכום עתק של כסף הסכים לבצע את פעולת השחרור. הוא צויד בצו מזויף, לקח איתו שני חיילים והוציא את אנשי המחתרת האסורים מתוך הכלא, הישר לזרועות חבריהם. הרגשנו את המלחמה ממש ברחוב. בתים הרוסים, תותחים, מכוניות צרופות. אנשים מתרוצצים באמצע הכביש, חשש של מפולות מהבתים. היו כבר קרבות רחוב בעיר. בוקר אחד הופיע יואל פלגי ואמר, הרוסים נמצאים לא רחוק מכאן. בואו נעבור לצד הרוסי. התארגנו, עברנו גן ציבורי תוך הפצצות, אבל הגענו לצד השני ופגשנו את הרוסים. אני ערכתי איזה שלושה מים ברגל, רגליים של היוצאים, קצאים לא יכולתי להמשיך. נשקה ואני היינו בהונגריה עד דצמבר 46. נולד לנו בן, אורי. משם נסענו לקונגרס הציוני בבאזל, אחר כך לפריז. שליחי הסוכנות החליטו אז להשתמש בשמות ובניירות של אנשי הארץ שנסעו לביקור משפחתי בפולין ונספו שם. קראו לזה עלייה ד'. קיבלנו דרכון וויזה מזויפים. בינואר 47 הגענו ארצה, מאז אנחנו בקיבוץ פרוד. עלינו ארצה באוגוסט 1947. זה היה עלייה ד'. נסענו אל קיבוץ דורות. ושם היינו איזה שנה וחצי. שנה פעילות בתנועה. אני חשבתי שהגיע הזמן שגם אני אגש להגשמה. 9.5 חודשים. אני בקפריסין. זהו, שהגענו ארצה, פצה מלחמת הכוננויות. וגייסו אותי. בסופו של דבר שוחררתי למטרת התיישבות והצטרפתי לבית העמק. גם בתום פעילותם בשורות המחתרת, המשיכו חברי תנועות הנוער הציוניות, דרור הבונים, השומר הצעיר, הנוער הציוני, מכבי צעיר ובני עקיבא, לדאוג לעמם. הקימו בתי ילדים לילדים שנעקרו מחיק משפחותיהם, נרתמו לפעילות חינוכית ענפה, פנו אל היהודים ששרדו, הציגו בפניהם את הברירה לעזוב את הונגריה ולעלות לארץ ישראל. הצלחת תנועות הנוער החלוציות הייתה רבה ומכרעת. אנחנו תפסנו כמה בתים עזובים, שיפצנו אותם, הכנסנו את הילדים לשם, הרבה בלי משפחות, הרבה יתומים, על כמה מהם אפילו לא ידענו איך הם שרדו. ארגנו דבר גדול בין כל התנועות, היו שומר הצעיר וגורדוני המכבי הצעיר והנוער הציוני. ארגנו את יום הנוער באצטדיון הגדול ביותר בבודפשט. אחרי זה התחיל המפעל של מחנות הקיץ. באמצע המחנה הגיע השליח הראשון מארץ ישראל. היה צריך לדאוג לזה שכל אלו שמוכנים לזוז, שיתחילו לזוז לכיוון גרמניה, צרפת ואיטליה, יוגוסלבי, מיין שמארגנים את האוניות של עלייה בית ארצה. זו הייתה הזדמנות חד פעמית בהיסטוריה היהודית. פנינו אל השמש העולה, דרכנו שוב עונה מזרחה. אנו צופים לקראת שעה גדולה, זקוף הראש, נפשנו עוד לא שחה. אנו צופים לקראת שעה גדולה, זקוף הראש, נפשנו עוד לא שחה.